למצב שטבעת החנק מתחזקת סביבנו יותר ויותר, והמדינות מסביבנו שואפות כאילו לדמוקרטיה, שבעצם ברור שהן לא שואפות אלא רק לשחרור מיד הרודנים הנוכחיים. אבל מיד לאחר מכן, מי יעלה יותר טוב? הרי גם אלה שבאו החליפו אחרים שהיו עריצים. סאדאת החליף את נאצר, ומובארק החליף את סאדאת, אבל כל אחד נתקע כמה שיותר. שם חיסלו את שניהם, אז הם לא נשארו הרבה זמן. אבל פה שלא חיסלו, נשארו הרבה זמן, אף אחד לא מתכוון, והם התכוונו גם להעביר את זה לילדים. בצורו של דבר, מה שמתברר יהודים יקרים, שהמצב מסביבנו רועש ורועש, ואם חשבתם שזה מהפכות, שהמהפכות הן רק בתוך המדינות האלה ואנחנו מסתכלים מן הצד, אז תראו לכם שאם השלטונות יתחלפו ויהיו איסלאמיסטים, אנחנו נהיה בבעיה רצינית. מי זוכר שפעם אני אמרתי שמה יקרה אם יחליטו מיליונים מיליונים לצעוד לכיוון ישראל? הרי מסביבנו יש יותר מחצי מיליארד מוסלמים. מה יקרה? הנה אתם רואים, קשה מאוד אם לא, אפילו חצי מיליון מיליון שולחים בדרך, קשה לצבא אפילו לעצור אותו. מה יקרה? כך שאלתי הרבה שנים. מה קרה? עכשיו הייתה הפגנה של 2 מיליון במצרים. ומה אמרו 2 מיליון? שהם רוצים לעלות כולם ביחד לירושלים ברגל. לצעוד, לצעוד, לצעוד עד שיתמשו את ירושלים. ראיתם פעם דבר כזה? אבל קצת רחוק ככה מסיני. קצת רחוק. ומה אם זה יהיה פה מקרוב? מהגדה והלאה? מה יקרה? בואו נראה איך זה נראה. בבקשה. מה הם אומרים? מוות לישראל, מוות לישראל, אל מות לישראל, אל מות לישראל. ומה הם אומרים אחר כך? לעלות ולכבוש את ירושלים. תודה. אז זה פתיח. פתיח.